אני רוצה לספר לכם שאנחנו נמצאים בחדר של יפה ושל אבי. תשמעו, אין דבר כזה. הם פשוט שילמו $200 יותר בטיול, והם קיבלו, תסתכלי, יפה, תצלמי את היד שלי, תראו מה אתם רואים מהחלון של יפה ושל אבי. גם אצלנו במלון, אנחנו באותו מלון, אבל מה? אצלנו זה פונה לצד השני בכלל. ואין סלב. עם כל מיני סלב שעוברים שם. זה ההרים האלפים היוליים, וזה ניסים חברוני, עבדכם הנאמן, ושתמיד נעשה כיף וחיים, ואנחנו נוסעים על חשבון פיל. אמן. תסביר, פרט פיל. ונמק. פרט ונמק, פיל. פיל פחות זה ירושה פחות ירושה לילדים, זה יפה. פיל. וזו זהבה חמודה והמקסימה, שותה קפה על חשבוני. עייפה, מותשת, וזה אבי. אתה לא שותה? וזה אבי, בעלי המקסים. היא לא עשתה לך. אני עושה. יש לך עוד משהו להוסיף? שום דבר, הכל בסדר, הקפה כל שלי.